שלום לכולם, היום אני רוצה להציג לפניכם אפליקציה שנקראת Quick Widgets. זאת אפליקציה שיצאה בגרסת בטא לסידיה, אפליקציה למסך הנעילה של האייפון. אתם יכולים לראות שבאפליקציה הזאת, בשונה משלושת האפליקציות הקיימות היום בשוק, ניתן לדפדף בין מספר דפים, ניתן לבצע שליחת SMS ישירות מהמסך הזה על ידי דאבל טאפ. בואו נצא מזה. ניתן לעשות שיחה על ידי דאבל טאפ. למשל, אתם רואים, אני עושה שיחה. בואו נצא מזה גם. נחזור דקה על המסך הנעילה. הוא מתעדכן האפליקציה מתעדכנת מהיומן. אתם רואים שיש פה גם לוח שנה, אופציה לחיפוש ישיר מגוגל. דבר נוסף נחמד שיש באפליקציה, לחיצה ארוכה על אחד הווידג'טים תעלה מין מסך שליטה כזה. דאבל טאפ על אחד הווידג'טים יגדיל אותו, דאבל טאפ יקטין אותו. יש אופציה להוסיף פה כל מיני אפליקציות כמו שאתם רואים. בואו נצא מזה. ניכנס רגע למסך השליטה שלו. מסך השליטה נקרא QuickBoard. ב-QuickBoard תוכלו למצוא את ה-Quick Birthday, Quick Calendar, Quick SMS ו-Settings. כשנכנסים ל-Settings ניתן לראות שיש Settings ל-Quick Lock Screen. יש הרבה מאוד אופציות כאן, גם שליטה על ה-Quick Birthday וה-Quick Calendar וה-Quick Widgets. ווידג'ט שהייתי רוצה שיהיה פה זה אולי ווידג'ט לגוגל ווב, אבל לצערי עדיין לא קיים. אני מאמין שיהיה עוד המון ווידג'טים בהמשך כשהיא תשוחרר בצורה מלאה ולא בשלב הבטא. דבר אחד שהוא כן, רוב האפליקציות הן בטרייל 14 יום, ה-Quick SMS, ה-Quick Birthday וה-Quick Calendar. רכישה של האפליקציות האלה לפי אתר היצרן תעלה לכם באזור $14. ככה שבכל מקרה שווה את ההשקעה. השתמשתי בה כבר שבוע וחצי, מתעדכנת גם מזג האוויר מתעדכן אוטומטית. השתמשתי באפליקציה במשך שבוע וחצי, לא נתקלתי עדיין בשום בעיה או קריסה של האפליקציה עצמה. ממליץ מאוד מאוד בחום. בשביל להוריד אותה תצטרכו להוסיף סורס שרשמתי מעל כתבת הוידאו. שיהיה לכם יום מדהים ושבוע מצוין. להתראות לכולם.